שלום, מדברת רינה דורני, בעלת המקום אסתטיק סנטר לפיות חדשות ויד שנייה ללימודי פיענות אונליין ותיקוני פיות. לקוחה הביאה תוספת שיער וירד פה שיער מלמעלה, יש קרחות, נשארת שיער. זה עבודה לפני, אחר כך אני אראה אחרי. אם יש לכם תוספת שיער של נשים או גברים, לא משנה, או פאה וצריך לעשות עבודת יד, קרחות, כי אם אתם מאוד אוהבים תוספת אבל כבר שיער נשאר, אל תזרקו, אפשר לתקן. אתם רואים כמה יש פה קרחות, הכל אנחנו הולכים את זה למלות. מה אני צריכה בשביל זה? אני צריכה בשביל זה מסרגה ושערות. פה אני אשים צבע אחר כי היא רוצה שיראה כמו פסים, כמו גוונים. אז איך אנחנו מתקנים קרחות בפאה, תוספת שיער? אנחנו שמים פאה או תוספת שיער על הבובה, לוקחים מסרגה הכי קטנה מספר 1, לוקחים שערות בצבע שאנחנו רוצים למלות ומתחילים למלות אחת אחת, שערה אחת. זה עבודה שצריך הרבה סבלנות וצריך להיות עבודה עדינה שזה יראה כמו טבעי אמיתי. אם אתם רוצים ללמוד את זה, שזירת שיער, מתחת לסרטון יש לינק, אתם יכולים לעבור לשם ולקנות קורס אונליין איך לעשות שזירת שיער בפאה. אפשר ללמוד גם פרטני, תיצרו איתי קשר. הנה סיימנו אנחנו לעשות תיקון תוספת שיער, פה היה קרחות, עכשיו אני הכל מילאתי, אין פה קרחות. אז אם אתם רוצים ללמוד איך לעשות שזירת שיער, לעשות תיקוני פאות, תוספות שיער או תחרה או לתקן פאה או תוספת שיער שלכם, תתקשרו לטלפון שלי, מתחת לסרטון יש לינק וואטסאפ. תודה רבה ולהתראות.